שלום לכם, כאן אייל, או יותר נכון, ה-AI שלו. אייל עסוק בניהול הכפר בזמן המלחמה, אז הוא שלח אותי לערוך לכם סיור קצר בנושא ההתחדשות. הופ, הנה הטרמפ שלי. הכפרבוס הינו אוטובוס חשמלי וירוק לחלוטין, אשר נקודות האיסוף וההורדה שלו מתפרסות על כל שטח הכפר. הנסיעה בו היא ללא עלות, לרווחתכם, התושבים. ואם כבר בירוק הסכינן, תאורת הרחוב בכפר הוחלפה בתאורת לד חסכונית וירוקה. כמו כן, גם רכבי המועצה הוחלפו לרכבים חשמליים. ברוכים הבאים לפיאצת האומנים. כאן ניתן לצפות ולהציג אומנות במגוון תחומים כמו ציור, פיסול, קרמיקה ועוד המון. ארט דל הכפר. אם מדברים על התחדשות, הנוער שלנו הרוויח בגדול. שיפצנו את בית הצופים והנוער. הקמנו חדר לימוד חדשני באמירים המשלב מציאות מדומה. בנינו חדר כושר עבור הנוער בכפר, הקמנו גן תקשורתי וכיתות חינוך מיוחד במערכת חינוך חברתי. העשייה שבוצעה היא נהדרת, אבל היא רק ההתחלה. דברים גדולים מתוכננים לנו בכפר. ולכן חשוב לזכור, בשביל להמשיך בעשייה מצביעים לאייל וגם לסיעה. כי צוות מנצח לא מחליפים.